למדתי בישיבות, בישיבות בשנות מנגים, במנגים אל מאה ישיבות מהטובות בעולם הליטאי. וגדלתי שם על, איך אומרים, הפך מחבד. אני אדם מטבעי מחפש משהו, מחפש, אם לא מוצא משהו אני מחליף, זה לא... הסתובבתי בישיבות של בעלי מוסר גדולים, ראיתי אצל מקובלים גם כן, למדתי רמח"ל הרבה, מהר"ל הרבה, גם בחסידות ברסלב הסתובבתי, לא מצאתי את עצמי, הייתי מלא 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 אכזבות. אז יום אחד הייתי ממש בעצבות גדולה, נכנסתי לבית הכנסת, תראה השגחה מגלגלת את העניינים, אני רואה לקראת שבת קרוע, גזור, אני מודה לו את הבן אדם שקרא את זה, אני אומר לך באמת, אני מודה לו, קרא את זה וזרק את זה, בית הכנסת פה אנשי ירושלים בקראת ספר, אמרתי בטח יש פה נייס חם, חב"ד, זה בטח יש פה, זה נייס חם, ואני מסתכל, פה קיבלתי את השוק של החיים, פתחתי את לקראת שבת, התחלתי להסתכל, תשמע, יש פה משהו מוזר, זה לא מסתדר. אתה רואה כזאת גאונות, אתה רואה כזאת מצד אחד פשטנות כזאת שאתה לא מבין, מצד שני אתה רואה כזאת העמקה, ואיך הוא תופס את זה? אחר כך מסתכל עינה של תורה, אני אומר בואי נה, זה לא יכול להיות שזה הבן אדם הזה, הוא לא יצטייר בכלל בתור בן אדם כזה. אני אגיד לך, אני חשבתי את הרב אחד של מבצועים, מפקד של מבצועים, מבצע תפילין, צדקה, אתה יודע, ילדים, שתם סופסוקים, מסיבות שבת, מה יכול להיות? כשאתה רואה את הרבה, כשהוא מסביר לך בניגלי, אז אתה מתחיל לראות שיש פה לא... יש פה בן אדם, היום כשאני מדבר על הרבה, זה דבר... צריך לקחת הרבה אוויר, להוציא את השם הזה מהפה, זה כבר משהו אחר לגמרי. רואה באיזה כבר, היום בשבילי, זה המהפך של כל החיים, לקראת שבת עשה. עשה לי גם שלום בית, עשה לי סיפוק בחיים, עשה לי, מה אני אגיד לך, היום בלי לראות, ללמוד שיחה של הרבה, ללמוד מיימר של הרבה, אין טעם. עד היום, אני הייתי במרכז, הקדוש ברוך הוא סגן שלי, במילים בוא נדבר בביטויים מאוד חרפים. אני מתפלל 18, חונן לאדם דעת, תן לי, תן לי, מהבוקר עד הלילה. חסידות, תמדו אותך שלא, אתה בכלל בתמונה. אתה בכלל אפילו לא בורג בתמונה. יש פה, כמובן שלא יהיה. אתה נשלחת איזה שליח לעשות משהו. אז אתה בכלל, כל הכיוון של החיים הוא מתהפך לך. אתה ניגש היום להתפלל, זה לא כמו פעם. היום אני אומר מודה אני, זה לא מודה אני של פעם. הכל זה הרבה.